אותי אין מאושר, כן, הנה בשעה, מה תביא איתך? אתה, האיש הזה, עוד לנחם, אל תפחד, ימים יבואו ועונות. לכל דבר יש חלום שלא נגמר, וירח בלילה. שיעלה אותנו בדרך של שיר המעלות, כדי שאנחנו נדע שאנחנו בדרך, שמנסה למצוא מנוח לכף רגלה. זאת נקודת הזמן שלנו, אנשים יקרים, משפחות אהובות. לנשום עמוק עכשיו, לנשום.